שלום וברכה לכולם, ברשות הגדולה והרבנים היקרים. אני רוצה קודם כל להקדיש את השיעור הזה פעם לעילוי נשמת גיסי, שקשור גם לפינה הזה של התרומת איברים וכל מה שהולכים להעביר היום. יהי רצון שיהיה לעילוי נשמתו, בעזרת השם. אז הסוגיה הזאת, אם אנחנו רוצים ללכת 30 שנה אחורה, יש סיפור אחד שהוא מתאר לנו את כל הסוגיה הזאת, וכל העניין של השתלת איברים ותרומת איברים נשענת עליו. מה הסיפור הזה אומר? סיפור מאוד מאוד מזעזע וקשה. מקווה שתחזיקו את עצמכם בסיפור הזה. אז מתואר בירושלים, בבית של משפחה צעירה, האבא איש ציבור מאוד מאוד מוכר, ובאותה שעה האמא רוחצת את שני הילדים הקטנים באמבטיה. מפה לשם נשמע פיצוץ, קול ממש ממש חזק, עמום כזה, שהאבא לא מבין מה קורה. לאט לאט הוא מבין שזה מהאזור של האמבטיה, בזמן שאשתו רוחצת את הילדים. וישר הוא שומע, אבא, אמא, תבוא מהר. מזדעק לשם, פותח את הדלת, רואה, חבל הזמן. רואה שאשתו שרועה על הרצפה, ממש החליקה מהמרצפות הרטובות. ובעצם הוא מבין שהפיצוץ הזה שהוא שמע מקודם, מה זה היה? זה היה פיצוח הגולגולת שלה. ומה עוד הוא רואה שם? הדבר מאוד מאוד קשה. הוא רואה שמהאוזן שלה יוצא נוזל עכור, במילים פשוטות, פשוט המוח שלה נשפך. ישר ישר הוא מנסה לעשות לה אחיה, מנסה לפתוח את הפה, רואה שהיות והמוח כנראה הלך, אז הוא לא מצליח לפתוח את הפה, להחיות אותה. ישר מזיק אמבולנס, מתקשר לאמבולנס, כל המשפחה מובלת לבית החולים הדסה עין כרם בירושלים, למחלקת טיפול נמרץ. שם מושיבים את האימא על המיטה. עובר שם באותו זמן פרופסור יוסף שנקר, מי שמכיר, אחד הבכירים ברפואת נשים, מגיע אל אותה אישה על המיטה, והוא מזהה אותה שהיא פציינטית שלי. הוא אומר לרופאים שם, האישה הזאת היא בחודש שמיני להריונה, ואתם צריכים לילד אותה עכשיו, כי עוד כמה רגעים לא תוכלו לילד אותה, כן? היא פשוט מאבדת את החיים, וגם העובר ימות. אז הרופא, אחד הרופאים יוצאים החוצה להגיד לבעלה שהולכים לילד את אשתך. אומר לו את זה, האבא חושב פעם אחת, שתיים, אומר, מה פתאום? יש לי שני ילדים בבית, אני איש ציבור נורא עסוק, יכול להיות שהילד עכשיו שיוולד, הוא לא יהיה תקין, בחינה נפשית. אני לא מוכן לקבל את האומץ הזה, יכול להיות שיהיה פה סבל נורא, אני לא מוכן לזה. יש ויכוח בין הרופאים לאבא, מה לעשות באותו רגע, אותו רגע קשה. ואבא מחליט שהוא עושה מעשה, וניגש לאומר, אני הולך להביא כאן שופט, שיחיה את המערכה. הולך להביא שופט שהיה אותו זמן בירושלים, השופט תורן, מגיע לבית חולים, מחלקת טיפול נמרץ, אותו מקום, מחליט להקשיב לטובת האבא. דהיינו, לא לילד את העובר. יום למחרת, בבית העלמין קוברים את האימא, ועוברה בתוכה. הסיפור הזה מובא גם בציץ אליעזר, שאלו אותו, לא עכשיו אדבר מבחינה מה כאילו כתבו עליו, אבל הרבה כתבו טרוניה, כלומר, מה פתאום ששופט יבוא וייכנס לתוך מערכה של הלכה, ויחליט האם לילד או לא לילד. הסיפור הזה בפשטות הוא נגד סוגיה מאוד מאוד מוכרת לנו, הסוגיה בערכים דף זין עמוד א', יש לכם את זה במקור, מקור אחד. אומרת הגמרא, אמר רב נחמן, אמר שמואל, האישה שישבה על המשבר ומתה בשבת, מביאים סכין ומקרין את קריסה ומוציאים את הוולד. הגמרא אומרת פשיטה, כן, כל כך ברור לגמרא שאם האמא מתה אז חותכים את בטנה ומוציאים את הוולד. אומרת הגמרא, מה יביא? כן, מחדר הבשר, אמר רבא, לא נצריכה להביא סכין דרך רשות הרבים.
כלומר, אומרת הגמרא, יכול להיות ש... אנחנו חוששים, יכול להיות שהעובר הזה שעכשיו יצא, הוא לא חי, כן? הוא מת, אז יכול להיות שאסור להביא סכין מחוץ לתחום בשבת לילד את העובר. אומרת הגמרא, מה יקרה משמלן? למספק המחיין שבת. כלומר, אומרת הגמרא, בא להשמיע לך המקרה הזה, שהאישה שישבה למשבר, מה שאומר לנו רב נחמן אמר שמואל, שבכל מצב אנחנו מיידים אותה בשבת, וכל שכן ביום חול. ואולם, יש שבות יעקב, בשבות יעקב הוא מביא תשובה של הגאונים, מקור 2. מקור מספר... 3. כן, מקור מספר 3. אני מדלג איתם כמקור מספר 3. אומר השבות יעקב בתשובת הגאונים, סימן רשום מחית כתב, וזה לשונו. שאלה אישה שמתה למשבר, והבלד מפרקס במאה, מקרינן לקרסה, להפוק את הוולד או לא? כלומר, הוא שואל את השאלה שיש לנו בערכים, דף זין, האם חותכים את בטנה או לא? אומרים הגאונים, לא קרינן לה, אלא משעינן לה ומחתינן אבנה הקריסה עד ימות הוולד. דהיינו, לא קוראים את בטנה, אלא מניחים אבן, כן, בעצם גורמים לוולד שימות ואנחנו לא מבטרים את בטן האם למען הוולד שבקרבה. זה גם ביום חול או רק בשבת? זה גם ביום חול. זה מצד פירוש שבת פה או מצד כבוד האם נגיד? לא, אני חושב שזה מצד זה, כי כנראה לפי הרמה פה במקום מספר 2 אומר השבות יעקב, לכאורה זה תמוה הגמרא, התשובה של הגאונים, הרי זה נגד הסוגיה בערכים שראינו שאם השבה למשבר ומתה, מקרין את בטנה. אומר השבות יעקב, כנראה, אנחנו לא רוצים לומר שהגאונים אמרו טעות, כנראה שהם זוכרים כמו האיסור והיתר שפוסק הרמ"א, במקור מספר 2, השולחן ערוך פוסק, סימן שאינה מציפה, למדנו את זה בהלכות שבת, היושבת על המשבר ומת, המביא סכים שבת, אפילו את הרשות הרבים, וקוראים בטנה ומוציאים הוולד שמא ימצא חי. אומר הרמ"א, ומה שאין נוהגין עכשיו, כן, אפילו בחול, משום דאין תקיעין במיטת האם, בקרוב כל כך שאפשר לוולד לחיות. דהיינו, יש כאן איסור ויתר שאומר אנחנו לא בקיאים. יכול להיות שזה שעכשיו האמא לא מגיבה, יכול להיות שהיא התעלפה. אנחנו לא יודעים אם היא מתה או לא מתה. במצב כזה, אומר האיסור ויתר, שהרמ"א פוסק אותו להלכה, שאנחנו מחכים, אנחנו לא יודעים. מחכים עד למיטה ודאית שכולם יגידו שיש כאן מיטה, אבל בינתיים אנחנו לא מיידים את הוולד הזה. אז אומר השבות יעקב, כנראה שהגאונים זה מה שהם סוברים. כן? חרוד? אחורה אני שואל מה הבעיה בזה שעשו מתוך קיסרי? פעם מה שאומרים שהיא מתה, אז שאלה לקרוא את בטנה או לא, אז אולי אתה אומר זה יריע את מצבה. אבל היום יכול להיות שזה לא כל כך יריע את מצבה, אז מה... אין הכי נעמי, זה נועד משך השיעור, נראה שיש כאלה פוסקים שהתייחסו למה שאתה אומר. אז באמת מה שאנחנו רואים כאן, את העניין הזה של הסיפור הקשה הזה, ובעצם אנחנו צריכים להכריע, אז מה בין אותו סיפור לבין הגמרא בערכים, נכון? הרי בסיפור שלנו קברו את האמא הזאת, כן? לא ילדו אותה, והגמרא בערכין אומרת שמקרין בטנה, נכון? אז באמת, לא אמרתי לכם פרט חשוב ש... נהייתי אשכנזי או ספרדי, אז זו השאלה. לא אמרתי לכם פרט חשוב שבאמת בסיפור שמה, האמא עוד לא מתה. כן, כלומר, כל מה שמדברת הגמרא בערכין, האישה מתה. האישה מתה, אז מבטרים את בטנה. אבל ברגע שהאישה לא מתה, אז לא מבטרים. למה? מה ההבדל בין מעוברת שמתה למעוברת שלא מתה? פשוט, נכון? מעוברת שמתה, אנחנו אומרים, נפתח את בטנה ולכן נוציא את הוולד מצד פיקוח נפש. אבל מעוברת שלא מתה, אז אנחנו לא אומרים, אנחנו אומרים שהעובר הוא רודף לאימא, ואנחנו לא נחלל, ואנחנו לא נכניס עצמנו, אולי נהרוג את האימא לטובת העובר. בסוגריים, נאמר שבנצרות זה בעצם לא עובד ככה. בנצרות, במצב שהאימא יש לה עוד כמה שעות לחיות ויש כאן עובר שצריך לילד אותו, אז הם יגידו
כמה העובר הזה יכול לחיות? יכול להיות שהוא יחיה 70 שנה, אז הוא תתחיל עוד 4 שעות? אנחנו לא... זה, אנחנו נפתח את הבטן ונילד את זה, למה מסתכלים על תוחלת החיים? ביהדות זה לא, לא עובד ככה. ביהדות אנחנו אומרים שלאמא יש חזקת חיות, כך אומרים לנו חכמים, ואין דוחי נפש בפני נפש, כן? אנחנו לא אומרים שעכשיו אנחנו נהרוג את האם כדי להציל את העובר. אז זה כאן הדבר הזה. ובעצם להבין כאן, שזה העניין של השיעור שלנו, להבין מה זה אישה מתה, מה זה מעוברת מתה, מה זה בעצם המוות הזה. אנחנו נקדים קצת הקדמה קצרה מבחינה רפואית, כן? שאנחנו נראה מה זה מוות לבבי, מוות מוחי. קודם כל נבין לגבי הלב, מה העניין של הלב. אם אני רוצה עכשיו לקחת לב מבן אדם, מה זה אומר לקחת לב כדי להשתיל אותו אצל מישהו אחר, באיזה מצב זה? הרי זה יכול להיות רק במצב שהאדם יש לו מוות מוחי והוא מחובר למכשירים. אם הוא מחובר למכשירים, אז עדיין הם נותנים לו, הם נותנים ללב חמצן, נותנים ללב אפשרות לעבוד, רק במצב כזה אפשר לקחת לו את הלב. אז לפני שנתעסק איזה בחינה הלכתית, לא רק שהלב זה אחד האיברים החשובים שיש בגוף האדם, שהקדוש ברוך הוא ברא בנו מין משאבה כזאת מאוד ייחודית, שהתפקיד שלה זה להתרחב ולהתכווץ, כן? כל הזמן היא מפמפמת, לוקחת דם ומוציאה דם. לאן הדם הזה הולך? הדם הזה זה דם שהולך לכל האיברים. הרי צריך להגיע לכל האיברים חמצן, בלי חמצן היד לא יכולה לזוז, בלי חמצן המוח לא יכול לתפקד, כן? בעצם התפקיד של הלב זה לשלוח דם מחומצן, כן? עם חמצן לאיברים. עכשיו, איך זה עובד? על ידי העורקים. העורקים הם אלה ששולחים את הדם עם החמצן, וברגע שמגיע לאיברים כל הדם המחומצן, אז חוזר, כן, לפעמים יש מצב שכבר נגמר החמצן שם באותו דם, אז צריך להחזיר את הדם הזה. איך מחזירים את אותו דם כדי שלא יהיה שם איזה נמק? אז בעצם מחזירים אותו על ידי הורידים. זה הורידים שיש לנו, שמחזירים את הדם ללב, וכל פעם הלב שולח, מושך, וזה איזשהו מעגל כזה שנעשה בשביל לחיות את האיברים. עכשיו, העניין הזה של השתלת איברים, איך אנחנו בעצם, איך זה מבחינה פיזית קורה, אז לכאורה זה מאוד פשוט, כן? זה כמו, שמעתי פעם מישהו שאומר, זה כמו להחליף גלגל ברכב, כן? אתה לוקח משהו מקולקל, מוציא אותו, ושם משהו בעצם חדש שעכשיו יכול לעבוד, כן? ובעצם איך זה קורה? זה קורה על ידי זה שבאמצעות סכין חותכים את החזה, תופסים אותו עם איזה שהם קליפסים. לא אעלה אתכם עכשיו בכל הדברים הזה, פשוט זה מרתק. תופסים קליפסים את החזה, מגיעים לעצם החזה שהוא נועד לשמור על הלב, כן? כדי שלא יקבל איזשהו מכה, או שלא אפשר להגיע אליו, שיהיה הכי פנימי. חותכים אותו עם מסור את אותה עצם חזה, תת ימינה שמאלה, ומוציאים את הלב. עכשיו, כאילו מבחינת זה שמוציאים את הלב, הרי איך אתה יכול להוציא לב מאדם כזה? לכאורה, אנחנו צריכים שיהיה מי שימשיך, נכון? הרי אנחנו רוצים להוציא לב שהוא קצת מקולקל, כן? מאדם מסוים. צריכים שמישהו ימשיך לעשות את אותה פעולה של התקבצות התרחבות של הדם. אז יש לנו מכונת לב ריאה שהיא זאת שבעצם מפעילה עוד פעם את כל העניין הזה. לוקחת את החמצן מהריאות, שולחת לאיברים, בסדר? זה ככה... כדי לא להרוג את הבן אדם שאתה רוצים לו את הלב? כן. או את שתיהם בעצם. המושתל, דבר על המושתל. כן, דבר על המושתל. לא על המושתל. גם המשתיל, לא אכפת לי שם. המשתיל עכשיו, הוא כבר עוד לא רגע, כן, שומע את מוחי. אנחנו עוד רגע נראה בדיוק אם אפשר להוציא, אבל בעיקרון, אנחנו לא חוששים כאילו... לא יכול כן, דבר על המושתל. עכשיו, רציתי לומר... פותחים את הלב. כן, מחליפים, שמים אותו ב... עכשיו, המכונת לב ריאה הזאת שבעצם מחליפה את התפקוד של הלב, היא לא יכולה להחזיק את האדם לנצח, כן? זה משהו לכמה שעות בודדות, עד שכבר האיברים קולטים שיש פה משהו חיצוני, לא משהו שהקדוש ברוך הוא ברא בנו, אלא משהו חיצוני שמפעיל אותנו. לכן
כל זה עובד כמה שעות ומחליפים. עכשיו, עוד רגע שאנחנו נגיע לגדרים הלכתיים, מה זה מוות לבבי מוחי, רק אנחנו נאמר כדי לסדר לנו את הראש שיש שני סוגים של מוות, כן, מרכזיים. יש יותר, אבל שניים עיקריים שאמרתי נתעסק בהם היום, שזה מוות ביולוגי, דהיינו מוות שהוא לכולה על מוות. מוות שהוא אומר, אחרי שכל האיברים כבר נרכבים ונהיים ממש כלום, זה המוות של הבן אדם. אם אנחנו בעצם ניקח, כן, זה בתיאוריה, ניקח אדם, גם חבר'ה דיברו על זה בסדר לפני כן, ואדם שהוא למשל קרח ונקבור אותו, ואחרי חודש, חודשיים נפתח את הקבר, אנחנו נראה שגדל לו שיער. איך יכול להיות? איך יכול להיות? תאים שלא חיים. זאת אומרת, יש לו עדיין תאים שעדיין ממשיכים להצמיח. אז יש דעה כזאת שאומרת, מוות ביולוגי זה לא אחרי שהמוח הפסיק לעבוד או אחרי שהלב הפסיק לעבוד, אלא אחרי שכל האיברים נהיה ממש ריקובים, זה מוות. זאת גישה שכמעט אנחנו לא נמצא, חוץ מאיזה משהו שאני אזכיר עוד מעט בתשובת חתם סופר, תזכרו את זה, שהוא מתייחס לדעה הזאת, אבל זה מוות אחד. ויש את הסוג מוות השני, שזה מוות נשימתי. דהיינו מצד הנשימה של האדם, שהוא מתחלק לשניים. יש מוות נשימתי לבבי, ומוות נשימתי מוחי. מה זה לבבי, מה זה מוחי? אז ברגע שהלב מפסיק לעבוד, זה מוות נשימתי לבבי, ומוות נשימתי מוחי, ואתה שהמוח, גזע המוח מפסיק לעבוד. מה זה גזע המוח? אז אנחנו מתייחסים, אנחנו אומרים גזע המוח, בדרך כלל אנחנו מתייחסים לחלק האחרון, בדרך כלל, במוח שהוא זה שאחראי לכל הפעולות האוטומטיות שיש לנו, כגון מצמוץ עיניים, עיכול, שימה, בליעה, כל הדברים האלו בעצם שיום יום אנחנו חווים אותם בלי להרגיש בכלל, זה מערכת של בעצם גזע המוח. בשורה תחתונה נאמר שהנשימה של האדם היא מתבצעת על ידי שני איברים. מה זה שני האיברים האלו? הלב והמוח. וזה, כלומר, אבא עתליה, כן? שהרי כדי שהמוח ייתן פקודות, המוח הוא זה שנותן פקודות לכל האיברים, כן? הוא נותן פקודה ללב להתכווץ להתרחב, להתכווץ להתרחב, כל הזמן. כן, יש איזה 9,000 ליטר ביום של שהוא לוקח דם ושואב, דוחף. אז כל הפקודות האלו מגיעות מהמוח. לעומת זאת, המוח, אם הוא לא מקבל חמצן מהלב, הוא לא יכול להמשיך לתפקד. כן? הוא לא יכול להמשיך לתת פקודות לאיברים. לכן אני אומר ששני האיברים האלו קשורים אחד בשני. ובעצם, מה שנחלקו, זה השאלה המרכזית שלנו היום. האם בן אדם, עכשיו שיש לו מוות מוחי, כן? המוח שלו לא מתפקד, דהיינו, דם לא זורם למוח. אז מי אומר הלב להתכווץ? יפה, אז גם, עכשיו אנחנו מחברים לזה שהיא מכונת הנשמה, שהיא זאת עכשיו שנותנת את הפקודות ללב במקום המוח, כי המוח כבר לא פה, נותנת את הפקודות. האם מצב כזה נחשב שהאדם חי? למה? כי המכונה מנשימה אותו? או שהוא נחשב מת, כי אין לו נשימה עצמונית, כן? הוא כבר לא נושא מבחינה עצמאית, אלא זה רק איזושהי מכונה. האם בן אדם כזה נחשב חי או מת? בסדר? כן? אז זאת השאלה המרכזית שבעזרת השם נתעסק איתה היום. זו שאלה שגם הייתה פעם, כלומר, פעם היה באמת היה יכול להיות מצב שכאילו שמישהו היה לו מוות מוחי, והמוות והלב ימשיך ליפול, שרק אחרי בגלל שיש את... לא, רק בזכות המכונה הזאת עכשיו ש... לא, אז השאלה כאילו שהשנים האחרונות שכאילו של כל הרפואה, כן. כן, בעצם ה-30 שנה האחרונות זה התחיל להתפתח אז הנושא הזה, אבל בעצם האחרונים לוקחים יסודות מהחתם סופר, כמו שיש לך לפני 250 שנה, כדי להוכיח את מה שהם רוצים לומר. יש גם מצב הפוך? ש? יש מוות... לבבי בלי מוחי? המוח ממשיך לעבוד? כן, בלי הלב. כן. איך? יכול להיות לי כמה רגעים. יכול להיות, אתה משהו מבית ההכרה שלו ועושים לו חייה. אז המוח חוזר. מי אמר שהמוח ושמתעלף המוח? כן, אבל הלב, בלי. זה לכמה רגעים, לכמה רגעים יכול להיות. 5 דקות המוח מת. עושים להם החייה וחוזר חזר חיים. בדיוק, תוך 5 דקות הטמפ של המוח, אם הם מקבלים, המוח הוא האיבר הכי רגיש לחמצן בגוף. אם 5 דקות הוא לא מקבל חמצן, הטמפ של המוח מת. לכן בן אדם שבעצם מפסיק נשימה, הוא מת. ממה הוא מת? הוא מת ממוות מוחי.
צריך להנשים אותו זריז כדי שלא... צריך להנשים אותו זריז כדי ש... לחמצן את המוח. יש לך להגיד ממש, יותר זמן. בסדר, וזה ה... טוב, אז עכשיו שאנחנו מתעסקים בשאלה הזאת, האם מוות מוחי זה מוות או לא, דהיינו, זה שהמכונת הנשמה מחוברת לאדם ובעצם מנשימה אותו, אז היא מחיה את האדם או שהיא לא עושה כלום? בשאלה הזאת אנחנו נתעסק קודם כל בשיטה שמתירה, שזה רוב חכמי ישראל. מה נתקבל שאני אומר מתירה? הכוונה שמוות מוחי זה מוות. וזה בעצם עכשיו נקרא הרפינטו בכלל בפסק הרבנות הראשית במקור מספר 4. והסתמך על הגמרא בימה פה עמוד א', פסק החתם סופר חלק יורדיה, שילמד חד, נקבע מוות על פי ההלכה בהפסקת הנשימה. משהו תגרות משה. ולכן צריך לוודא שהנשימה פסקה לחלוטין באופן שלא תחזור עוד. זאת ניתן לקבוע על ידי הוכחת הרס המוח כולו, כולל גזע המוח, שהוא הוא המפעיל את הנשימה העצמית באדם. כן, בעצם בסוף הדברים של הרבנות הראשית, כאילו המשפט החשוב כאן, הוא מתעסק עכשיו בכל הפסק, אבל במשפט החשוב שאומרים שגזע המוח הוא המפעיל את הנשימה העצמית באדם. דהיינו, אמרנו שהמוח הוא זה שמחלק את הפקודות, כן? ללב, לזה, ממשיך לתת בעצם את החמצן. אז אם אין את המוח, אין מי שייתן את זה. עכשיו מחברים הכל על ידי איזושהי מכונה מלאכותית. אז אנחנו אומרים שזה כלום. עכשיו, הרבנות הראשית היא תולה את הפסק שלה. אפשר רק לומר שהרבנות הראשית היו שם גדולי ישראל, כן? שבעצם ישבו בוועדה הזאת בתשמ"ז והחליטו. ביניהם היו הרב אליהו, הרב אמנון שפירא. מי שהיה בראש הוועדה זה היה הרב ישראלי, הרב שאול ישראלי, שם את הרב אליהו אמרנו, את הרב שלוש, את הרב זלמן יחיאל גולדברג, כן, בעצם הרבה פוסקים שדנו בשאלה הזאת והם החליטו את ההחלטה הזאת על סמך שלושה דברים. נלך אחד אחד ובעצם נוכיח את הדברים. אז הדבר הראשון זה הגמרא ביום הפה. הגמרא ביום מקור מספר 5 אומרת ככה, מי שנפלה עליו מפולת, ספק הוא שם, ספק אינו שם, ספק ספק מספק כותי, ספק ישראל מפקחין עליו את הגל, מצאו חי מפקחין, ואם מת יניחו. כלומר, יש עכשיו אדם שמכוסה בגל אבנים, אנחנו מצווים לפקח עליו את הגל. אפילו יש לי רק ספק שהוא חי. אני מצווה בשבת לפקח, אף על פי שיש כאן איסור של חופר, אנחנו מצווים ללכת לחלל את השבת כדי לראות יש מצב שהוא חי. עכשיו אומרת הגמרא, מיד אחר כך, ובגמרא, כן, תנו רבנן, עד איכן הוא בודק, עד איכן בודקים, אומרת הגמרא, עד חותמו, ויש רואים עד ליבו. אמר הפך המחלוקת, למטה למעלה, ולמעלה למטה, כיוון דבדק לעד חותמו, שוב אינו צריך לכתיב כל השני נשמת רוח חיים באפיו. אומר לנו רב פאפה, כל מה שנחלקו האמוראים בגמרא, האם... אני בודק את חותמו עד ליבו, דהיינו, עכשיו, יש כאן הרימה מכסה את אותו אדם שהוא ספק חי, ספק מת. אז זה שאני מתחיל לבדוק מלמטה, מהרגליים, אני מתחיל לפקח, מגיע עד ללב, שם את האוזן, שומע, יש בו דופק, אין דופק, אין דופק. אחד אומר, זה בעצם מוות, כן? שני אומר, לא, אתה תמשיך לפקח את הגד, עד חותמו, עד האף שלו. אם הוא לא נושם גם, כן? אז תאמר שהוא מת. זה אומר הפאפה, זה המחלוקת שנחלקו, זה אם אני בדקתי מלמטה למעלה. אבל אם אני מפקח את הגל מלמעלה למטה, דהיינו, אני עכשיו, אני מתחיל, אני רואה את הראש שלו, מגיע לאף שלו, רואה שאין נשימה. אומר הפאפה, זה מוות. כן? זה מוות, ואני לא משאיר לפקח את הגל. כן, אפילו הלב עובד, אני לא ממשיך, למה? אתם כבר חילול שבת, אומרים לנו, ברגע שהאף לא נושם, אז זה מוות. משהו מהגמרא הזאת בפשטות, כן, שאנחנו מחפשים כאן את הנשימה. אמרנו שעיקר הנשימה נמצאת בגזע המוח. ואם אין לנו נשימה, אז האדם הזה, הוא מת. אז זה בעצם ההוכחה הראשונה שלנו, של הרבנות הראשית, מפשט הגמרא כאן ביום הפה. לא, נמרא על אף, אבל נמרא על אף. קשר בין אף לבין המוח. בין אף לבין המוח? העיקר זה הנשימה. כן, לא, עיקר הנשימה. הנשימה של האדם. איפה היא נמצאת באף? עכשיו, הנשימה, עיקר הנשימה שלו היא במוח. הרי המוח הוא זה שנותן את הפקודות לגוף.
מה זה בעצם לעשות? אז אחד הפעולות שהוא נותן זה נשימה. החולה של דופק גם בלי נשימה. יכול להיות שיהיה מצב של דופק בלי נשימה. ממילא המוח עובד. ממילא המוח עובד? שאלה אם היום באמת אם האף לא יפעל זה... לא, כי ברור שלום זה לא נכון, אתה רואה את השולה שם עושים לו אחייה ואחרי זה הוא חי 20 שנה. זהו, זה השוואה בין הגמרות. ושם זה היה כבר בן אדם, אתה רואה שהוא עושה וזהו. אחר שהוא רוצה להגיד זה שבגלל אם אין נשימה כנראה שהמוח גם לא עובד. אנחנו נראה את ההתייחסות לזה היום, אבל הרבנות הראשית לוקחת מכאן יסוד, שהוא בעצם יתרון שאנחנו מסתכלים על הנשימה. ברגע שאין נשימה, אין כלום. אז זה בעצם המקור הראשון. המקור השני של הרבנות, מה זה? היה פסק החתם סופר. אז החתם סופר, יום אחד, בא אליו איזה רב קהילה של אותו מקום, והוא בא לחתם סופר, הוא אומר לו, יש לי בקהילה רופא שהוא כהן. והוא שואל אותי, עד מתי אני יכול לטפל בחולה? כן, עד מתי אני יכול להמשיך לטפל בו ולחשוש לפיקוח נפש? ומתי אני צריך להתנער ממנו כי יש מצב שהוא מת? כן? אז אומר אותו רב לחתם סופר, אני עניתי לו לאותו בן אדם שהוא יכול להמשיך לטפל בו עד שהאיברים שלו נימוקים, כן? כלומר, עד שהם ממש גמורים... ריקבון. כן, ממש ריקבון של האיברים. זה בעצם, כן? זוכרים מה שמעתי מהתחלה מוות ביולוגי, כן, שבעצם כל האיברים זה נרכבים, אז ככה אותו רב ענה לה לקורס. ומה, והוא מביא לו גם, יש פה ראיה, יש ראיה לזה ממסכת סמכות, הוא מביא לו את המשנה ממסכת סמכות, מקור מספר 6, אומרת המשנה יוצאים לבית הקברות ופוקדים על המתים עד 3 ימים, ופעם אחד חי אחד, אחר שכבר נקבר, כפי שני ועולים בני. ואומר הנחלת יעקב, כן, אחד המפרשים פה על המשנה הזאת, לפני 250 שנה, יוצאים ופוקדים, כלומר שרואים אחר הבדיל מה חי הוא עדיין. עולה מהמשנה הזאת, יש שמסביר הנחלת יעקב, שאנחנו חוששים למוות רק אחרי 3 ימים שהוא נקבר. כן? אז איך אתה אומר לי פתאום שמוות מוחי זה מוות, מה פה הסיפור הזה? אומר לו החתם סופר, לאותו רב שככה... ועליו בשאלה הזאת, אומר לו החתם סופר, לא. מה שדיברה פה המשנה הזאת, זה מצב של נס. אנחנו לא חוששים לניסים כאלו. מה זה אדם שפתאום חי אחרי 3 ימים שהוא נקבר? אז מה עכשיו, אנחנו לא נמלא את האפר אחרי שקוברים בן אדם? אומר לו, ואם באמת, זאת בעצם המציאות, אנחנו צריכים להשאיר בבית הקברות כל הזמן אנשים. שישגיחו ויראו שהמתים לא פתאום קמים, חיים, מה... אין הכי רבי, זה לכאורה ההוראה הזאת של המשנה מסכת סמכות, יוצאים, זה משהו שזה ההוראה, שיהיו אנשים שייצאו. לא, אז הוא אומר לו, אם אתה תדייק במשנה, אז הוא אומר לו, זה לא כתוב שהם, יש שם שומרים שנמצאים 72 שעות, אלא הוא אומר, יוצאים ופוקדים, דהיינו, אנחנו הולכים, 3 ימים אחרי התבואה. עכשיו למה 3 ימים? מסביר החתם סופר, הוא אומר כי בזה אנחנו באים להשמיע שאין בזה משום דרכי האמורי. ככה היו עושים אמוריים ואין בזה משום דרכי האמורי. ועכשיו באדם שרוצה לצאת לשם, ייתכן שבאמת אותו מת שלו יקום. עכשיו, איך זה יכול להיות? הרי זה לא הגיוני. הוא אומר החתם סופר, בגלל זה המשנה הביאה לך באמת מקרה. הביאה לך סיפור שככה קרה. שלא תיבהל. כדי שלא תגיד ש... זה דרכי אמורי. זה דרכי אמורי. כן. שלא יהיה דרכי אמורי. שיהיה סיבה הגיונית. יהיה סיבה הגיונית לצאת לשם. יפה. כשאתה שהגמרא תלתה את החיות בנשימה, זה לא ראה כל כך. למה? כי הגמרא תלתה במה שהיה לה. זאת אומרת, מוות מוחי זה משהו שאנחנו יכולים לבדוק היום ולא יכולים לבדוק בימיהם. אז הגמרא אמרה, כאילו, היא לא העמידה אפשרות מול אפשרות, והיא אמרה, אני רוצה את האפשרות הזאת. היא אמרה, זה מה שיש, וככה בודקים, אבל הנה חינמי שבהיום אני יכול להגיע להישגים יותר טובים. הנה חינמי. אז אני אכריע על פי המציאות, לא? איפה, עוד מעט נראה, את הישר זוהיר, כאילו מה שאתה אומר, זה בדיוק מה שהוא מנסה לטעון. אז אם אנחנו חוזרים לחתם סופר, אז החתם סופר בעצם אומר לו, המשנה בסמכות, אל תקשה לי. ובאמת, זה לא שמוות, זה רק אחרי שנגמרים כל האיברים. אלא עכשיו אנחנו מקבלים את ההגדרה של החתם סופר תוך כדי התשובה. הגדרה במקור מספר 7 אומר החתם סופר באותה תשובה, כן, כל שאחר שמוטל כאבן דומם ואין בו שום דפיקה, ואם אחר כך בטל הנשימה, אין לנו אלא דברי תורתנו הקדושה שהוא מת.
כן? זאת אומרת, למה מדבר כאן החתם סופר? אומר, אדם עכשיו הולך, כן, מתחזק והולך כבריא, אז הוא קצת לא זה, אבל חי, נושם, הולך, הכל בסדר. אדם עכשיו שהוא מוטל כמו אבן, ואין לו נשימה, אז הוא אומר, אין לו נראה דברי תורתנו וקדושה, שהוא מת. עכשיו, אני מסכים שהחתם סופר כאן מדבר גם, אין בו שום דפיקה, כן, בסדר, זה הציצי לי עזר. אנחנו נראה אחר כך עוד כמה שלקחו את החתם סופר הזה למקום אחר. אבל מה שהרבנות הראשית רוצה לקחת מהחתם סופר זה את העניין הזה שבטל הנשימה, שבעצם ברגע שבטלה נשימתו, הוא מת. זה החתם סופר, ו... זה הבנתי אז. מה? אין בו שום דפיקה. בסדר, זה אחרי זה מה שדיקו ממנו. אחרי דיקו הנשימה. אם אחר כך בטל הנשימה, זאת אומרת, המסתכלים על הנשימה. דופק, ואחר כך בטל הנשימה. בסדר, אז הוא יכול להסביר לך, כמו הגמרא, שאמרה קודם כל תבדוק, אם אתה מתחיל מלמה, תדפוק את הדופק, אתה רואה שאין דופק, תלך לנשימה, אבל אם אתה מתחיל מהנשימה, אתה רואה שאין נשימה. לא יכול להיות נשימה בלי דופק. כן. לא יכול להיות שתהיה נשימה בלי דופק. אין לי דפיקה. אז מה אתה אומר? לא. כן, טוב, אנחנו נראה, צריך להיות משהו שהוא לוקח מהזה, וזה נקרא סוף השיעור, מי שרוצה לטעון שמוות מוחי זה לא מוות, אלא מוות לבבי זה מוות, הוא לוקח את החתם סופר הזה ואומר, העניין של הדפיקה, זה בעצם מה שאומר כאן החתם סופר, אבל הבנות לא הבינה כאן את החתם סופר, אלא התייחסו כאן לעניין האחרון שהוא כתב, מה הוא אמר, ברגע שמתבטל את הנשימה, באדם מת, כן? זה מוות מוחי, זה מוות. בסדר? המקור השלישי שאומרת הרבנות הראשית זה בסוגריים, כן, ראי איגרות משה. טוב, האיגרות משה, אז ידוע שהדברים שלו בהתחלה, תחילת עידן ההשתלות, הוא התנגד לגמרי לכל עניין ההשתלות. למה? מצד שפיכות דמים בין אצל התורם בין אצל המושתל, כן? אתה יכול להדגיש, אם אני לוקח מישהו אחרי שהוא מת, מה בעייתי בדיוק? בזמן בעייתי? מה לא בעייתי? זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו דווקא שאני לוקח ממישהו שהוא חי, אני רוצה לקחת ממנו, שעוד חצי חי. שאלה רבה. לקחת ממישהו שהוא מת, אני יכול לקחת או שאני יכול לקחת? לא, שנייה. אנחנו מדברים על מצב שאדם, המוח שלו, אין כבר זרימה של דם למוח, דהיינו, המוח, בעצם המוח לא מתפקד. אבל מחברים אליו מכונה כזאת שהיא כביכול מחליפה את המוח ונותנת פקודות להמשך. אתה מדבר על זה דווקא כי אם הוא מת לגמרי, גם מוות מוחי ומה... אבל מה זה מוות לגמרי? אני רוצה לומר שהמוות המוחי זה מוות לגמרי. כלומר, זה שיש לו מכשיר שאנחנו מפעיל אותו בצורה מלאכותית, אני לא מסתכל על זה כחיים. הוא שעושה פער רפואית, חיים רפואית, למה צריך שיהיה... למה צריך שיהיה... בוא נחכה שהוא ימות לגמרי. בוא נחכה שהוא ימות ונקח לנו את האיברים. למה אני צריך לעשות להגדרות שמוות מוחי ומוות לבבי? יש פה איזה בעיה כלשהי לקחת לנו את האיברים בעוד שהוא מת לגמרי? ברור, אם יש מוות לרבי, אז אין לך מה לקחת. מה זאת אומרת? שנייה. הלב לא עומד. שנייה, אחרי שהוא מת. זה שאחרי שהוא מת, אחרי שהלב מת, הלב מת. אי אפשר להחליט אותו לחיים. יש איברים שאתה יכול לקחת אחרי שהאדם מת לגמרי, למשל... קרנית. את האיברים של העין וכל מיני דברים כאלה. יש דברים שאתה לא יכול, לב אתה לא יכול לקחת. כשאתה מנתק לב מאדם שהוא קצת חי, נכון? הוא נשאר איזה שעה שעתיים בחוץ. אין שאתה מפמפם. פמפם, אז אני יכול להכניס אותו לבן אדם אחר, למה אני צריך לחכות שזה ידע? אבל זה כי הוא חי עדיין עליהם. פמפם שעתיים, אבל פה מדבר אחרי שעתיים. ניתקתי אותו, הוא הפסיק לפמפם, אין לו... לא, הוא ממשיך, הוא ממשיך אותו כל הזמן. מזרקים לנו, זה ממשיך. מזרקים לו שהוא עושה ככה. יש חומר כזה, יש חומר שמזרקים לנו, אני לא פועל לבד. שמים אותו בקרח גם כן, זה סיפור. זה בכל האיברים ככה? תלוי באיברים, אבל... ודברים אחרים. כשהלב מת, אין לך כל כך מה לקחת אחר כך. בסדר? עכשיו המקום השלישי זה איגרות משה. אז התחלנו לומר שבאיגרות משה יש כמה בעצם תשובות שהוא בעצם כתב. בהתחלה הוא כתב שפיכות דמים. למה? כי המציאות הראתה שברגע שמשתילים לב לאדם אז הוא חי לכמה ימים בודדים ואחרי זה הוא כבר מת. אז הוא אומר, זה בכלל לא אפקטיבי. אז כל העניין הזה שהאדם ימות, זה בעצם שפיכות דמים. באמת, זה היה עד איזשהו מצב מסוים, עד תחילת שנות ה-80, שבעצם הצליחו להמציא תרופה, הרי למה המושתל מת? כי בעצם הוא לא רגיל לאיבר שהוא זר לגופו, כן? עכשיו אתה בעצם מכניס לו איבר אחר, אז הוא לא רוצה לקבל אותו.
בתחילת שנות ה-80 המציאו תרופה שבעצם יכולה לתת לגוף את האפשרות לקבל את אותה, את אותו לב, את אותו איבר. אז בתשובה שלו אני רק הבאתי כאן את התשובה בעצם האחרונה ממש לפני שזה נפטר האיגרות משה, שגם הרבנות הראשית על זה היא מסתמכת, על התשובה הזאת של האיגרות משה, שעכשיו נראה במקום מספר 8, הרבי יואל וחבר. אמא שבתנאי הרופאים מדעת המוח נחשב מיטה, הנה נכדי הרב הגאון, הרב מרדכי טנדר, דיבר איתי באריכות בכמה מספקות וחקירות שנתחדשו אצל ידידי. מחמת אחת, הפסק של הרכאות הראשיות בניו יורק לקבל את מה שמכונה אצלם מיטת המוח כהגדרת מיטה. למעשה, כפי ששמעתי מחותני הרב הגאון, הרכאות קיבלו רק את הגדרת המוות, שהיא גם צודקת לדינה. הגדרה שקוראים לה הרופאים, התנאים לקביעת ההפסקה המוחלטת והסופית של פעולת המוח שנקראת מיטת המוח שהתקבלו באווארד, שנחשב ממש כנכתב ראשו, מה אינסטנט של החולה, שכאשר מתקיימים ארבעה, שכאשר מתקיימים תנאי ארורד המוח, כבר ממש מתעקח מהאינסטנט. והנה אף שהלב עדיין יכול לדחוף לכמה ימים, בכל מקום, כל זמן שאין אנחנו רואים כוח נשימה עצמאית נחשב כמת. כי דיברתי בתשובתי בעקבות משה עברי דייה, חלק ג' של כולם זה. יפה. טוב, אז בדברי עקבות משה עולה, החתן שלו, זה הרב מרדכי טנדר, הרב זה משה דוד, כן? טנדר. אז הוא בעצם גם היה גם איזשהו פרופסור ברפואה, והוא הביא הוכחות לכך שמבחינה מדעית מוות מוחי זה אכן מוות. והוכיח את זה לחותנו הרב משה פיינשטיין. באמת הרב משה פיינשטיין נראה מהתשובה הזאת שהוא מקווה שמיטת גזע המוח זה מוות לכל דבר ועניין. ברגע שאדם אין לו נשימה עצמאית, אז הוא כבר לא חלק מהחיים האלו. ובעצם הרבנות הראשית, על הדבר הזה היא מסתמכת. עכשיו, יש ברב פיינשטיין, יש כמה גישות. כלומר, יש כאלה שהבינו, לא, אומרים המכתב הזה שהוא כתב לחותנו, הטעו אותו, כן? זה לחתנו, אז יטעו אותו. למה? כי זה היה ממש לפני, מסתכלו על מכתב בראש חודש כסלב. ואחרי חודש כמעט הוא נפטר, והוא כבר לא הדפיס בחודש האחרון. אז אחד המשתמשים שלו אמר, לא, אני הקלדתי, אבל הרב חתם על זה, והוא אמר לי מה לכתוב. יש בזה בעצם דיון, האם באמת הרב משה פיינשטיין קיבל את מיטת המוח, שזה באמת מוות מוחי, שזה מוות לכל דבר ועניין, או לא. נראה עוד מעט שהרב אורבך, הוא קצת רוצה להסביר את הרב משה פיינשטיין אחרת, אבל הרבנות הראשית הבין הרב פיינשטיין שהוא צייתא, כן? לגמרא ביומא, לפסק חתם סופר, ועל פי זה בעצם רוצים לומר שמוות מוחי זה אכן מוות. עכשיו הרבנות הראשית מסייגת את כל הפסק שלה בכמה דברים בולדים, אני אגיד לכם פה הדברים שלי, שבעצם היא אומרת, אני לא אאפשר תרומת איברים, אלא אם כן יהיו כך כך וכך. אחד מהם, כן, זה שחוץ מהבדיקות, בעצם שהרופא מחליט מבחינת העיניים שלו, אז יש גם איזשהו מכשור אלקטרוני שאכן הוא מוודא שהיה פה מוות מוחי. כן, לא רק לפי חוות דעת של הרופא. דבר שני, אנחנו מצריכים שיהיה נציג של הרבנות הראשית בתוך כל המערכה הזאת, להחליט אם זה מוות מוחי. הרי אם יש כמה רופאים שמחליטים שהמוח כבר לא איתנו, ואין מישהו מהרבנות שבאמת יגיד שאותו מצב שהרופאים קובעים זה אכן מוות בהלכה, אנחנו לא מוכנים לתת פסק כזה לעניין של תרומת איברים. הרי צריך להבין, כל העניין הזה של שבעצם מוות מוחי זה שהרופאים הם מגדירים איזשהו מצב שהם רואים אצל אותו חולי גוסס. אחרי שמגדירים מה המצב שלו, אז הרופאים נכנסים לתמונה, אומרים, המצב שקיבלתם הרופאים זה מוות או לא, כן? אבל חייבים לעבוד כאן ביחד, כי הרופאים לא הכי יודעים תמיד בהלכה, אם הם לא... זה, יש כאלה שכן, אבל מי שלא, לכן אנחנו מצריכים שיהיה תמיד נציג של הרבנות כדי שיחוף את כל התנאים לקביעת רגע המוות סופי.
אבל אם הרבנות קיבלה את הפסק של הרב פיינשטיין, והרב פיינשטיין מסתמך על המדע שבתקופתו, אז בעצם אנחנו מאמינים לרופאים. כי זה בדיוק אותה פסיקה. הפסיקת הלכה מתואמת לרפואה. שמה? הרב שלהם במקום אחר? זה מה שהרב פיינשטיין אמר, שהוא בעצם, מה שהרפואה אומרת שנקרא מוות היום, זה מוות על פי ההלכה. אבל לא בכל מצב הרופא יודע מה עכשיו המצב מולו. הרופא יותר מומחה מהרב לדעת אם יש פה מוות מוחי נשימתי. כן, לא. לא, עכשיו זה המצב. הרופא יכול להגדיר לך האם המצב הזה של בעצם החולה, האם אדם לא זורם למוח, או אדם כן זורם, או אם חובר אליו מכונה או לא. בסדר, עכשיו, המצב הזה שאדם לא זורם למוח, מה זה? זה מוות או לא מוות? הרופא הוא לא בקי בכל הסוגיות בהלכה להגיד לך האם זה שאדם לא זורם למוח זה מוות. אבל הוא אמר שזה כן מוות. יש כמה דרכים לבדוק איך המוות מוחי, ויש כמה בדיקות שעושים. אחת הבדיקות שהרבה מקומות עושים סקנר. כלומר, לוקחים את הבן אדם, עושים סקנר, תמונה של המוח. עכשיו, הסקנר נותן תמונה של החלק החיצוני של המוח. הרבה פעמים בהרבה מקומות אומרים, טוב, אז אם החלק החיצוני מת, סימן שהמוח מת. בהלכה זה לא מספיק לנו, אנחנו רוצים שהמוח כולו מת. ובשביל זה צריכים בדיקות אחרות. לכן בעצם, זה שהרופא אומר, יש פה מוות מוחי, זה מוות מוחי לפי מה שהוא מגדיר מוות מוחי, כלומר לפי הבדיקות שהוא עשה. זה לא בהכרח שאנחנו נגדיר את זה כמוות מוחי. כי אנחנו נגיד, אולי החלק החיצוני מת, אבל החלק הפנימי עדיין חי. אז מה דיבר הרב פיינשטיין? אז זה מה שאומר הרב פיינשטיין. הרב פיינשטיין אומר, ברמה העקרונית, שמה שנקרא מוות מוחי, אנחנו מסכימים שזה נקרא מוות. בסדר? הרבנות הראשית אומרת, בסדר, אנחנו רוצים לדעת שבאמת יש פה מוות מוחי. בשביל זה יש בדיקות שהרבנות הראשית מחייבת. עכשיו, עוד אחד מהתנאים, אני לא אגיד את כל התנאים, אבל עוד אחד מהתנאים זה שיהיה בעצם מעקב על כל המוות המוחי שנקבע בבתי חולים. למה? כדי שהרופאים ירגישו שיש מישהו שבודק אותם, שלא פתאום תהיה להם הרגלה על ההדק להגיד הוא מוות מוחי, אנחנו עכשיו נתרום ממנו, כן? לראות שיש ביקורת על זה, וכל המוות מוחי בודקים אותו, זה אחד מהתנאים. עכשיו, שני התנאים האחרונים שאמרתי, שזה נציג של הרבנות, היום לא מקיימים את זה, כן? עכשיו, אנחנו נראה איפה כן מקיימים, אבל הרבנות הראשית אומרת שאלו התנאים, אז אם זה לא נמצא, אז זה לא... אז זה המשק שלנו, הוא בטל. אותו דבר לגבי המעקב הזה. גם זה לא נמצא, כן? העניין זה שאלה של הביקורת שיבקרו אותם. טוב, אז עכשיו עד כאן העניין של הרבנות הראשית ובעצם הפסיקה שאומרת מוות מוחי זה מוות. וזה שמחובר לו מכשירים ומנשימים אותו מלאכותית, אני לא מסתכל על זה. אני, מבחינת האדם, יש לו נשימה עצמאית או אין לו? וזה שלפיהם אי אפשר לתרומת הדברים היום בבתי חולים. שנייה אחת. ברגע שהתקיימו... אין פיקוח של רבנים. ברגע שהתקיימו התנאים האלה... לא, אני אומר, היום בפועל לא מתקיים, אז אי אפשר. אז שנייה, אז אנחנו נראה אם מתקיים או לא מתקיים. אתה יודע שאתה שאולי מתקיים. כן, בעיקרון לא מתקיים, אבל כל היום, מה שיש הכרטיסים היום, הם בעצם מוודאים שזה אכן בעצם קורה, כן? נראה את זה כבר לקראת סוף השיעור. טוב, שיטה שנייה, זה הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, כן? שהוא בגישת ביניים כזה, שרוצה לומר שמוות מוחי זה לא מוות. איך הוא מוכיח את זה? אז אם נחזור לגמרא בהתחלה של ערכין דף זין עמוד א' שאמרה על האישה שישבה על המשבר, אז בתחילת הגמרא אנחנו רואים, גם את זה ראינו בהלכות שבת, רואים שם הגמרא אומרת שהעובר זוטרה חיותה. כלומר, ברגע שמעוברת מתה, אנחנו מחזיקים שעוברה מת לפניה. אלא אם כן, האישה ישבה על המשבר. האישה ישבה על המשבר, אז אנחנו אומרים, מי הכריח אותה לשבת על המשבר? כנראה שמישהו פה רוצה לצאת החוצה, לאוויר העולם. אם הוא רוצה לצאת החוצה, אז כנראה שיש לו כבר חיות מצד עצמו. וזה אנחנו לא אומרים שאם האישה מתה, אז עובר המת לפניה. אלא אנחנו אומרים, העובר חי וקיים. אומר רב אוירבך, כל זה נכון בזמנם. דהיינו, שהאישה שבה במשבר, מקרים את גרסה, מוציאים את זה. אומר, אבל היום, ברגע שאנחנו מחברים לאיזה מכונת הנשמה, אז האמא לא מתה, כן? היא משיכה לחיות. ובעצם היא זאת שמעבירה את החיות לעובר. ברגע שהיא מעבירה את החיות לעובר, אנחנו אומרים שמוות מוחי זה לא מוות. כי אם מוות מוחי היה מוות, אז היה מותר
לפתוח את, את קריסה. והיות שאנחנו אומרים, ברגע שמחברים לה את מכונת ההנשמה, אז אנחנו מגדירים אותה עכשיו כחיה, ואתה לא יכול עכשיו לפתוח בטן של, של, של אישה גוססת שמחוברת למכונה. הוא מבחינתו רואה את זה שהיא עכשיו, המכונה הזאת היא איכשהו מחיה אותה. ואם מחיה אותה, ראינו בהלכות גוסה שאתה לא יכול לגוע בו, אפילו עבר אחד אתה לא יכול להזיז ממנו. למה? כי כל נגיעה שלא לצורך רפואתו מקרבת את מותו. לכן ברגע שאני נוגע בו שזה לא לצורכו, הרי זה שופך דמים. אז זה מה שהרב אוירבך רוצה לומר, ולכן מוות מוחי זה לא מוות. עוד מעט נראה שיש איזו הסתייגות בדברים שלו, אבל על פי זה הוא פוסק, תראו אצלכם במקור מספר 9, אומר הרב אוירבך, כן, והרב אלישיב איתו ביחד, נתבקשנו לגלות דעתנו דעת תורה בעניין השתלת הלב או שאר איברים לצורך חולה מסוכן בזמן שלב התורם פועם ומוחו כולל גזע המוח אינו מתפקד. כלל, אני כאן ליטת המוח. דעתנו שאין שום היתר להוציא אף אחד מן איבריו, ויש בזה משום שפיכות דמים. אחרי חצי שנה עוד פסק של, של הרב אוירבך והרב יושיב, נתבקשנו לגלות דעתנו דעת תורה בעניין השתלת הלב צורך חולה מסוכן, וכן השתלת שער איברים לצורך חולים שיש בהם סכנה, הנה כל זמן שהוא מונשם ולב התורם פועם, אפילו מקרה שכל מוח הוא כולל גזע המוח, אין לו תפקיד כלל. אני קם איתת המוח. אם כל זה דעתנו שאין שום היתר להוציא אף אחד מן איבריו, ויש בזה חשש שפיכות דמים. למה אני חוזר על אותו פסק חצי שנה, על אותו דבר? הם סיפרו בחשש. אה? תקפו את המילה חשש. טוב, הרב יואל אומר לנו, תסתכלו טוב, הפסק הראשון כתוב, ויש בזה משום שפיכות דמים, דהיינו בעיה של רוצח. אם עכשיו אנחנו לוקחים אחד מאיבריו, והרי הוא חי, ברגע שהלב שלו, זה בעצם מתפקד, אפילו שהמוח שלו לא מתפקד, ובפסק השני כתוב, יש בזה חשש שפיכות דמים. אז מה בין התשובה הראשונה לשנייה? אז בזה יש פה סיפור מעניין, שבעצם היה איזה ניסוי ש... נגדים לומר שהרב אוירבך, מה שעמדתי לפני כן, ההוכחה שלו, שהוא אמר, היות והיום אנחנו מחברים מכונות, אז אנחנו כביכול מחיים את האימא. אנחנו מחיים את האימא, אז אנחנו לא יכולים עכשיו לפתוח את בטנה, כי אנחנו עכשיו הורגים אותה, כן? אז זה אומר, מאיפה אני אביא לך? הוא אומר, יש לי ראיה טובה לזה. אנחנו ראינו גם כן בהלכות שבת שבן שמונה אומר את הגמרא, הרי הוא כאבן, נכון? ופסקים אומרים, היום שיש עם גובתו, אז הכל בסדר איתו, נכון? אותו דבר, מסביר הרב אוירבך על הגמרא שראינו ביום הפה, כן? שבודקים עד חותמו, ברגע שאין נשימה אז הוא מת, הוא אומר, זה כל זה טוב ויפה בזמן הגמרא. היום שיש מכונות, אז בטח שנבצע החייאה ולא נעצור באף, אלא נמשיך לפתח את הגל. אז אומר הרב אוירבך, מכאן אני לומד שמה? שהדבר היחיד שהוא מכריע ובעצם הוא מפסיק בין חיים למיטה, זו אותה מכונת הנשמה. כן? ברגע שאותה מכונת הנשמה כבר לא תהיה, אז אני אגיד שהבן אדם הזה מת. אבל כל עוד היא מחוברת, אפילו שאין לו נשימה עצמאית מהמוח, כל עוד היא מחוברת, הבן אדם הזה חי. אומר הרב אוירבך, אלא אם כן תוכיחו לי שתיקחו עכשיו אישה או בהמה מעוברת, תורידו את ראשה, תקרטו את ראשה, ותחברו אותה למכשירים, ותצליחו לילד את העובר, והוא יימצא חי, אז אני אחזור בי. למה? הוא יימצא חי וגם בחיית היא חיה. אה? לא, במה תמות, בימה. אין לה ראש, אין לה ראש. במה תמות, אבל אם אתם הוכחים שאת הילד אתם מוצאים חי, אני רוצה להוכיח. מה רוצה להוכיח מכאן? מה רוצה להוכיח? אומר, הרי יש לנו משנה באוהלות, אומרת ככה. אדם, מספר 10, אדם אינו מתאמץ עד שתצא נפשו. וכולי וכולי, אני שורה מספר 51, ותזור השם, אף על פי שמפרקסים טמאים, כגון זנב של לטאה שמפרקסת. כלומר, כל המצבים עוד לא מתאמים, אלא אם כן יש מצב אחד, שאנחנו אומרים שכבר מתה בוודאות, מתי? שעופים את ראשה. ברגע שעופים את ראשה, תגיד, אחר כך מפרקס הגוף שלה, זנב הלטאה. אני לא מתייחס לזה כחיות, אלא ברגע שעופים את ראשה, מבחינתי, זה מוות לכל דבר ועניין. אז אם תוכיחו לי ותיקחו אישה או בהמה מעוברת, ותורידו את ראשה, שזה מוות לכל דבר, אחר כך תחברו את המכונת הנשמה, ותיידו את העובר,
אז זה מראה שמכונת הנשמה זה לא באמת... מראה שמכונת הנשמה זה כלום. למה? כי ברור שהיה כאן מוות. כי עכשיו הורדתי את הראש, אם הורדתי את הראש של הכבשה הזאת, אז היא מתה לכל דבר ועניין, וזה שאני אחר כך מיילדת בנה, מיילדת מכונת הנשמה, זה לא יודע למה, אבל זה לא בגלל שהמכונה היא זו שמחיה אותי. כן? לא הבנתי. הבנת את ההוכחה? לא, להפך, זה כן מחיות, לא הבנתי. לא, אחת הגמרא זה לחשב, נחשב מוות. הראש זה מוות. נו, הוא בן האימא. אז זה אומר ש... הוא בא לך אבל. לא, בסדר, אבל זה אומר ש... שנייה, אבל. הרי הרב רצה להוכיח לפני כן, הוא אמר שהדבר היחיד שמכריע בין חיים למיתה, זה המכונת הנשמה. כן? בעצם מה שאמרה הגמרא, שהאישה ששבה למשבר ומתה, פותחים את בטנה, הוא אומר זה בזמנם. אבל היום שיש מכונות הנשמה, אז אני עליהם מחזיק שהאימא חיה. ואני מחזיק שהאימא חיה, אז אני לא יכול לפתוח את הבטן, כי הרי אני ארוג אותה. כן? אז בעצם, מה הדבר? כן, ואפילו שעל המוות מוחי, אני לא מסתכל על זה כמוות, אלא זה שאני מחיה אותה על ידי מכונה מלאכותית, את זה אני מחשיב כחיים. נהיה, תגיד קצת שונה. תגיד ככה, ברור לנו מהגמרא שאישה שיכולה לילד היא חיה. שהרי הגמרא אמרה שאם האישה מתה ראשונה, הבלד לא יצא חי. אז אם ברור לנו מהגמרא שאישה שמיילדת היא חיה, ואנחנו רואים שכשיש מכונת הנשמה, האישה יולדת, סימן שהיא חיה, בזכות המכונת הנשמה. אז היא חיה, לא הבן שלה. אז היא חיה, כן, היא חיה. עכשיו, לכן אומר רב שלמה זלמן אוירבך, שאם נכרות את הראש, אז זה ראיה שגם היום באמת... זה לא נקרא חיים. זה לא נקרא חיים. זה שהיא יולדת, זה לא הוכחה שהיא חיה. זאת אומרת, זה שהיא מחוברת למכונה... זה שהיא יולדת, זה לא הוכחה שהיא חיה. זה שהיא יולדת בזכות המכונה, זה לא הוכחה שהיא חיה. כן, אוקיי, יפה. טוב, אז זה... עשו את הניסוי הזה, כן? זה הרב פרופסור אברהם שטיינברג והרב יגאל שפרן. לקחו כבשה מעוברת, כרתו את ראשה, ובאמת ראו, הצליחו ליד אחרי 27 דקות, ככה 25 דקות, שבאמת אפשר לילד את העובר בעצם אותה כבשה. הביאו את זה לרב אוירבך, אבל אוירבך אומר, כן, אני אגיד לכם פה את הדברים שלו, הוא אומר, אומר הרב אוירבך ככה, לפי זה התבטלה ההוכחה שלי, מהגמרא בערכין, כן, אומר, ואולם למעשה אין זה משנה כלל. את המסקנה שאדם יש חשש של הזזת הגוסס ונמצא שבחול מותר ובארץ ישראל אסור, כן? כלומר... זה היה בדיקה אבל, לא? כי צריך להחזיק בחום כאילו, כן, כולר... בסופו של דבר, בסופו של דבר... זה בגלל בדיקות הוא עושה... יפה, בסופו של דבר יש כאן מצב של גוסס. מצב של גוסס, אנחנו לא מתירים... נגעת בו. שום נגיעה ושום בדיקה גם, כי אנחנו רוצים לוודא אם יש לו מוות מוחי, שהוא כולל כל גזע המוח. איך אנחנו נעשה את הבדיקה הזאת? אתה צריך לבדוק אותו. אתה לא יכול לבדוק אותו, כי כל נגיעה בגוסס, הרי זה שופך דמים. עכשיו, בהתחלה, בפסק הראשון, זה היה לפני הניסוי. כן, בעצם הרב הלפרין עושה מזה מתאמים, כי הוא אומר שבעצם בזכות הניסוי, אז הרב אוירבך שינה את הלשון. כי בהתחלה הוא חשב שזה ממש שפיכות דמים, לכן הוא כתב משום. אחר כך הוא ראה שזה רק ספק, כאילו, ספק רוצה, יכול להיות שלא, כן? אז בעצם הוא שינה את זה לחשש. טוב, אז זה השיטה השנייה. השיטה השלישית זה הרבה פוסקים חרדים היום, בשיטת הצליעזר, הרב אוזנר, כן? שהם אומרים מוות מוחי זה לא מוות, אלא מוות לבבי. ברגע שהלב מפסיק לתפקד, זה מוות. איך הם מוכיחים את זה? אז אם תסתכלו את שלכם, במקור מספר 11, כן? ציצי אליעזר מביא את הרמב״ם, שחוסק את הגמרא ביומה. בדקו על חותמו ולא מצאו בו נשמה, מניחין אותו שם שכבר מת. בעצם כן, פשט הגמרא, שאם אני בדקתי באף שלו והוא כבר לא נושם, אז הוא מת. אבל הוא מביא, אומר, והרמב״ם במקום אחר בהלכות אבל, הוא כותב אחרת, לכאורה, הוא כותב, וכל המאמץ עיניו למציאת נפש, הרי זה שופך דנים אלא ישהם מעט שמא נתעלף. אומר, הרמב״ם בהלכות אבל חייב להיות מחובר עם הרמב״ם בהלכות שבת. ולכן, ברגע שיוצא הנפש, כן, כמו שהוא כתב בהתחלה, ברגע שלא מצאו בנשמה, הרי הוא מת, אז אומר, הוא לא מת מיד, אלא לוקח כמה זמן עד שהוא מת. איך אני יודע את זה?
כי בהלכות אבל הוא כתב שכל המאמץ עם יציאת נפש, הרי זה שופך דמים. כלומר, אני לא יכול ישר להגדיר אותו כמוות, כמת, ברגע שהוא כבר לא נושם. לא, יציאת הנפש זה כמובן שהוא כבר לא נושם כאילו? כך רוצה לומר הצלצלי הזה, כן? ולכן אומר הרמב״ם, אין שם מעט, שם אני אתעלף. כלומר, אנחנו צריכים לחכות קצת. ברגע שנחכה, אז בעצם למעשה אנחנו נאמר שהוא איזה ודאי מת. עכשיו, אומר הצלצלי הזה, במקום מספר 13, הוא מסכם, ככה הבאתי את הלשון שלו, אומר, יוצא לנו מכל האמור שגדר קביעת המוות בהלכה, בדרך כלל בהפסקת דפיקת הלב, בנשימת החותם. ולאחר שכבר נקבע המוות, משאין אותו קצת, ועל כל פנים אין להלינו, כי אם לכבודו, כפי פרטים שמסגרו בזה בשולחן ערוך יורד עשימה של נ"ז, ובשום פנים אלה אני אומר חשש שמא עוד יחיה, והאיסור בזה חמור מאוד, כן? אז דברים חלופים שעציץ אליעזר, לומר לנו שזה שהמוח מת לבד, זה לא מוות, אלא אנחנו צריכים לחכות עוד קצת. עכשיו הוא לוקח את דברי החתם סופר שראינו אז. נכון, החתם סופר אמר שאין בו דפיקה, מה זה אין בו דפיקה? זאת אומרת, אני לא צריך, זה לא מספיק דרך שהוא לא נושם, אלא מה, אני צריך לחכות עד שהלב שלו להפסיק לתפקד לגמרי, כן? בעצם זאת הגישה של הצלצלי עזר, והרבה היום פוסקים חרדים שמתנגדים לכל עניין של תרומת איברים. למה? הם אומרים, ברגע ש... מתנגדים לפני שהוא חי, כן? כן, זאת אומרת, הרי הסברנו, כל התרומת איברים מחייב להיות במציאות שיש מוות מוחי, ומחברים מכונה שמחליפה את המוח, שתמשיך לתת פקודות ללב, לעבוד. אז אומרים, אם הלב ממשיך לעבוד, אז הוא חי, אתה לא יכול לקחת לו שום לב, שום כלום. ברגע שאתה לוקח ממנו, אז בעצם שפיכות דמים. איך הרבנות הבינה את החתם סופר? איך? היא לקחה רק חצי מהמשפט? כאילו, איך הרבנות הבינה את הדברי החתם סופר? היא הבינה שהעיקר בדברים שלו, היא הבינה שהעיקר זה העניין של הנשימה. כי הוא אומר, ואם בתל הנשימה, זה בעצם... עכשיו, בפועל, אתה יודע מה בתי חולים עושים? איך? אם בן אדם יוצא, לא מסכים לתרום איברים, אז הם משאירים את הלב כמה זמן שלי יעבוד? שנייה אחת. זה עכשיו פה מבחינת מעשה, מבחינת הלכה למעשה. עכשיו תכף ניגע בזה. אז זה הציץ אליעזר שראינו עכשיו. הרי שמה להתעלף, כאילו, אתה לא יודע מקום איתה, אתה לא יכול לבדוק, אבל איך שאתה גם נשימה זה הכל וזהו. היום אתה יכול לבדוק, שאין לו נשימה באמת, בגלל זה המוח עליו, אז לא... לא חכה, כאילו. כן, לא, הוא רוצה לומר, אומר, למה הרמב"ם כתב, אלא ישעה מעט? אומר, הרמב"ם לא נתן לך זמן קבוע, אלא יש כאלה שהם מצב של גסיסה, למשל, יש כאלה שבאיזשהו אסון של תאונות דרכים או דבר כזה, אז פה בוודאות, כנראה עוד הרגע כבר מת, ויש כאלה שקצת לוקח להם זמן, כן? אז זה בעצם עיקר הוכחתו של הצלצליעזר, שבעצם הרמב"ם לא יכול להיות מנוגד. טוב, אתה אומר, בעצם אפשר לו, הרי יש מי שחולק על הצלצליעזר, כל מי שהבאנו עד עכשיו. אז בנריה, כן, אז בעצם יוצא שמה עושים הגמרא ביומה? יפה, לפי הצלצליעזר אתה שואל? לפי ההסבר של הרב אוזנר, כן. יפה. אז איך הוא מסביר את הגמרא ביומא? הרי הוא אומר, אז הוא אומר יפה, אז הוא אומר, מה שכתוב שם, זה בדיוק פה הדברים שכאילו מתחבר. הוא אומר, זה לא יציאת נפש מיידית, אלא אנחנו מחכים קצת, אנחנו לא אומרים שישר, כאילו זה שהגמרא אמרה... בודקים על החותם. אבל היא אמרה בודקים על החותם, ואם לא רואים נשימה, אז עוזבים אותו שם בגל. כן, אבל הוא אומר מוכר לך מדברי הרמב״ם, בהלכות אבל, שזה לא מיידית. הדבר הזה, אלא לוקח איזשהו זמן. הוא היום אומר למעשה, מחכים איזה חצי שעה, כן? בהתחלה ארודן, כמה דקות, זה, אומר איזה חצי שעה מחכים, וזה בוודאות, כאילו, מיטה סופית, כן? כאילו, זה ש... מחכה, אז הוא לא יוצא מחכה להפסקת הנשימה והפסקת הלב? כן. שני הדברים. כן, בעצם, כי אמרנו שהם בעצם תלויים אחד בשני. הם תלויים, ממי נשימה, אז אחרי זה רק פוסק הלב. אני יכול להיות שאדם שיסתום את הנשימה שלו, והלב ממשיך לפעום, ואז הוא מפסיק לעבוד, גם כן. כן. אז הוא מחכה לשני הדברים יחד. כן, לשני, גם הלב וגם הנשימה. עכשיו, לעניין הלכה למעשה, אז הבאתי פה גם פשוט שיח נחום, זה הרב אליעזר רבינוביץ', שהוא, הבאתי אותו בגלל בעצם הכרטיס האדי, שהוא דן איתם בכל מיני דברים, רק נקרא אותו, הוא אומר, ברור לי, לפי עניות דעתי, שהקריטריון של מוות גזע המוח הוא הנכון.
הואיל וכבר פסקו כל סימני חיות בשלב זה, ועד עתה לא נמצא אפשרות להחזירם בדרך הטבע. טוב, אז הוא פוסק מוות מוחי, זה המוות כפי שהסברנו, ההוכחות של פסק אותה שיטה. עכשיו הוא מדבר על כרטיס אדי. כרטיס אדי זה על שם אהוד בן דרור, שהוא בעצם נפטר, בעצם היה בהמתנה להשתלה ונפטר, ובעצם הקימו ארגון לעניין של תרומת איברים. עכשיו, אומר השיח נחום, כן, הרב רבינוביץ', לכאורה אין שם שום שורה שכתובה כפי שהרבנות הראשית דרשה. הרבנות הראשית אמרה שצריך שמישהו נציג מהרבנות הראשית, שמה? שהוא יוודא שכל התהליך הזה של מוות מוחי אכן קרה, כל ביטת גזע המוח ולא רק חלק קטן. אז זאת אומרת, היות ואין את זה, אז קצת כאילו קשה לי לזה, לחתום על, על הדבר הזה. אז הוא אומר שאחרי זה כמה שנים הוא בא אליהם עם דרישה כזאת שיכתבו, שמישהו מהרבנות יהיה שם ודחו אותו. אבל הוא אומר, אחרי כמה שנים, בסופו של דבר, הארגון של אדי הוסיפו משפט, כתבו, זה מה שהבאתי לכם פה במקום האחרון, הם כתבו בתנאי שאיש דת, כן? כל יש תרומת איברים. איש דת. שנייה, בתנאי שאיש דת לפי... קאדי. שייך. זה בדיוק מה שאתה אומר, זה בדיוק... עוד שנייה הדיון הזה. בתנאי שאיש דת לפי בחירת המשפחה, יאשר את התרומה לאחר מותי, כן? אז בעצם, אומר הרב רבינוביץ', אחרי שיש פה את הגדר הזה, של מה שדרשה הרבנות הראשית, ברגע שאיש דת, אז זה בסדר. למה? כי עכשיו יש גם לא רק מישהו רפואי שינהל את העניין הזה, אלא גם מישהו בחינה הלכתית, שהוא רואה שהדברים נעשים כמו שצריך. זה נשמע לא רציני אבל. שנייה, והוא אומר שהוא בעצמו חתום על זה, ויש עוד ארגון, שזה אולי מה שאתה מחבר. שנייה, קודם כל אדי, תסגור את זה קודם כל. מה? אז האדי, אז איזה רבנים אומרים לחתום עליו כמו שהוא ככה, בלי פיקוח של הדתי? יש הרבה רבנים. גם הרב ראש, כמו אתמול בשיעור, דיבר על זה, ראש הישיבה. אבל לא מבין, אם אתה אומר שאין פיקוח, לא יודע, איש דת, אתם רואים איזה התחמקות. זה לא התחמקות, הפוך. אומרים, כשבן אדם לא חותם על הדבר הזה, הוא לא מוכן לתרום, אלא אם כן יש מישהו שיאשר את זה. איש דת, זו הגדרה מאוד... איש דת זה רק, מה אתה רוצה? זה של המשפחה? כאילו של המשפחה או שמצידם? כתוב, איש דת לפי בחירת המשפחה. בסדר. זאת אומרת, הרב של המשפחה. עכשיו, יש בעצם ארגון אחר, שקוראים ארגון בלבבי, שהוא, בזמן המעטה, הקשה כמה קושיות על הכרטיס אדי, שרוצה להסתכל באינטרנט, ויש להם אתר, אבל בעיקר על העניין הזה של האיש דת, אומר, אבל איזה איש דת? כאילו, מי... בסמכו. מי בעצם, כן, נתן לו את ה... את ה... את ה... את הסמיכה ללכת להכריע בדבר כזה חמור. ולכן, יש שם בתוך הארגון בלבבי ועד רבנים, שנקרא ועד ערבים, שבעצם הקימו אותו שלושה רבנים גדולים ורופאים, הרב אברהם שטיינברג, הרב מרדכי הלפרין, הרב יגאל שפרן, שהם הקימו את הדבר הזה, ערבים מלשון זה, שבעצם ערבים לאדם שתורם את האיברים, שהכל נעשה בקפידות, הכל נעשה כמו שצריך לוודא שעכשיו, באדם שהיה לו איזו תאונה ויש לו מוות מוחי, אז כל התנאים שמצריכים שקריסת כל המערכות וכל גזע המוח כולו, אז בעצם הם נותנים את האישור לעניין הזה של תרומת איברים. כלומר, זה לא רק איזה איש דת ולמדע, הם בעצם מכשירים, היום רופאים, בשביל הדבר הזה בכל הארץ, בעצם למטרה הזאת. אז זה בעצם הארגון בלבבי שהוא אומר שהוא מוסמך יותר ויש בעצם איזשהו אפילו יותר עניין להיות פה. עכשיו, רק נסיים ונאמר איזה משהו קטן שראיתי כל מיני אחרונים שאומרים שהאדם עכשיו בתחיית המתים, אז איך הוא, מה הוא תרם שהוא היה חי, אז מה עכשיו הוא יקום בלי לב, יקום בלי כליה, איך זה יכול להיות? אז למעט פוסקים בודדים, רוב חכמי ישראל לא סוברים ככה, ואומרים, אם הקדוש ברוך הוא, אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יחיה את המתים, אז גם אתה מאמין שמה שעושה את האדם את האיברים, ומי שאמר לחומץ וידלוק, אמר לשם וידלוק, וזה העניין הזה. עוד דבר מעניין שראיתי, ברב
אוירבך, נכון, הרב אוירבך אמר שברגע שמחברים את הזה, כלומר, ברגע שיש לנו חשש שהוא עכשיו גוסס, אסור לי לגוע בו, אסור לי אפילו לבדוק אם באמת הגזע, המוח, נפגע כולו. אז יש איזושהי בדיקה שהיום ראיתי אחד מהחולים כתב, שנקראת... איך האוזן? שנייה, בדיקה... שפרצי לגעת פה. אה? שפרצי לגעת פה. כן, בדיקה שלא צריך לגעת, כמו שראיתי את השם שלה, אבל בדיקה שלא צריך בעצם לגוע בגוסס, כי הרי יש איסור לגוע בגוסס. אז אומר הרב אוירבך, אבל אם ימציאו איזושהי בדיקה שיכולה לוודא שגזע המוח נפגע כולו ובלי לגוע בו, אז אולי אני אתיר את זה. אז אומרים, בדיקת דופלר, כן? זאת ה... דרך אוזן. כן. בעצם הבדיקה הזאת היא ללא נגיעה בגוף האדם, ואחד אחרי אומר, אז אולי אם הרב אוירבך יראה את הדבר הזה, אז אולי יחזור. כלומר, יש מצב שהרב אוירבך גם יגיד, הוא יודע אם שמיטת מוות מוחי זה באמת מוות, אז זה הדבר הזה בשיטה. אז אם רק נסכם מה שראינו היום, ראינו שלוש שיטות מבחינת מהו שעת רגע המוות. אני לא נגעתי באיסורים שמתלווים לעכשיו שאדם זה מוציא לב מאיזשהו תורם. אז מה עם דין קבורת הלב? מה עם דין איזה ניבול המת? כן? זה מותר כל מיני דברים. אז ככה נאמר בצורה כוללת שהכל נדחן קריק מפני פיקוח נפש, כן? יש את השריד האש, אומר, אבל איך אתה נהנה מהמת, מהלב שלו. בסופו של דבר, אבל הוא מומתיר אומר, זה פיקוח נפש, כן? בסופו של דבר כל הדברים האלו, לא, זה כאילו נצליתי להתעסק בדבר המרכזי, בעצם בשלוש גישות מה הורג המוות, שזה הרבנות הראשית שכל אחד איגרות משה לכיוון שלהם, עם החתם סופר, והרב אוירבך שהוא משהו באמצע, והציץ אליעזר והרבה פוסקים חרדים שהיו מתנגדים לתרומת איברים. ובעזרת השם יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו בשורות טובות, בשורות נחמות, חזקים וברוכים. תודה רבה.